עם הסרטון איך נכנסים לסמסונג דרך האייפון. כן. הנה. ובום, אני באייפון. אז עכשיו תסתכלו איך עושים את זה. דבר ראשון, מה שצריך לעשות זה להיכנס לספארי. ולרשום טרי גלקסי. הנה אני אתחמש את זה, גוגל. ואז טרי, הנה בלי רווח טרי גלקסי לאופציה הראשונה. ואז לוחצים על הורדה. ואז על אוסף למסך הבית, ואז אוסף. ויש לנו את הטרי גלקסי. נכנסים. נקסט. עכשיו זה יעשה הסבר קטן על הגלקסי. לי יש גלקסי, אז אני יודע את הכל בערך. והנה יש לנו סמסונג. יש לנו פה משחקים. והנה אנחנו בסמסונג. הנה בואו ננסה להיכנס למרכז הבקרה של סמסונג. לא נמצא עכשיו באפל, אז זה לא יעבוד. טוב חברים, זה היה הסרטון היום. אפשר לעשות פה כזה דבר. לא רוצה להתעסק בזה. טוב, אז